יאללה, תבי. איזה? לא, צריך להיכנס? כן. כל הכבוד. נעים, אה? נעים בבריכה. חיים שלי. טובה. שפכת את המים? תבי. טובה. תביא לי, תביא. רזה. תייבת? בואי. רזה. רזה. זהו. תעיפה. תעיפה, ילדה שלנו. אה? כן. ראש, פעדי. פזי. איזה? איזות. איזות. אני לא אקח לך, תרגי, אני לא אקח. טובה.